שלום לכולם. היום אני רוצה לספר לכם עד כמה גדולה המעלה של ליל הסדר, עד כמה הלילה הזה יעשה לכולנו בחיים סדר. אמרו חכמים, ליל הסדר, הקדושה שלו כל כך גבוהה, שהוא היום הקדוש ביותר בשנה. ליל שימורים הוא להשם, הלילה הזה שמור מן המזיקים. בדרך כלל רבותיי, ליל זה זמן של דין, ולילה זה זמן של חסד. אבל הלילה הזה, גם הליל, הליל זה מצאת הכוכבים עד חצות, והלילה זה מחצות עד עלות השחר. בלילה הזה גם הליל וגם הלילה שווים, ושניהם מיתוג גדול של הדינים. אמרו חכמים, פסח כשר, ראשי תיבות. פי זה פורים ופסח, סמך זה סוכות, חץ זה חנוכה, כף זה כיפור, שין זה שבועות או שמיני עצרת, ורש זה ראש השנה. ללמד אותך שהלילה הזה מאיר יותר גבוה מכל החגים שהזכרתי לכם. עד כדי כך שאומר החתם סופר, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, זה אומרים חכמים, אומר החתם סופר, על ידי סיפור המעשה של הניסים, של הנפלאות שעשו, שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. מי שמספר את זה מברר ומלבן אור נשמתו. לספר מלשון ספיר ויהלום, אומר הזוהר הקדוש. עד כדי כך שהזוהר הקדוש בסוף פרשת בו וגם בפרשת ויקרא, הקדוש ברוך הוא שולח את כל המלאכים למטה. המלאכים לא נמצאים למעלה, השמיים נקיים. הקדוש ברוך הוא שולח את כל המלאכים למטה לבתים שלנו לשמוע איך אנחנו משבחים ומקלסים ומפארים את הקדוש ברוך הוא. וכל מי שמשבח ומפאר את הקדוש ברוך הוא, אין קץ לגודל שכרו. אני קורא לכם רבותיי, כתוב שלוש דרכים בעוונות השם שנלמדות מקורבן פסח. כתוב, ואכלו את הבשר בלילה ההוא, צלי אש ומצות על מרורים יכולו. מה זה הבשר? הבשר זה התאווה. מה זה ואכלו את הבשר? מי שרוצה להתגבר על התאווה, בלילה ההוא, עכשיו, בחושך, בדור שלנו, שמשול ללילה, כי הנה החושך יחסי ארץ, איך הוא יכול להשיח? צלי אש ומצות. מה זה אש? שהאש זה התורה, כל הזמן תבער בנו האש. ולומר, צריך לומר, דברי תורה, אגדה. למה? כשיצחק אבינו ברך את יעקב אבינו, רבותיי, הוא ברך אותו, ייתן לך אלוהים מטל השמיים. מה זה טל? זה מקרא. ומשמני הארץ, מה זה שמני הארץ? זה משנה. ורוב דגן זה גמרא. ותירוש זה יין. נכנס יין, יצא סוד, זה סוד. מי שבלילה הזה קורא את האגדה, הוא מטבל אותה בפלפולים, בפירושים, באגדות, הוא זוכה גם ללמוד מקרא, וגם ללמוד משנה, וגם ללמוד גמרא, וגם לטבל את זה בסוד ובדברי הזוהר הקדוש. לכן רבותיי, בלילה הזה כולם להישאר ולשבת, כמו שאני קורא לכם עכשיו בפנים. כתוב רבותיי בהגדה של פסח, אני קורא לכם, מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. למה כל אותו הלילה? כי זה לילה כל כך קדוש, שכל גדולי התנאים היו יושבים ומספרים ומספרים. שאתה מזכיר את התנא, שאנחנו מזכירים את התנאים, הזכות שלהם עומדת לנו, של רבי אליעזר ורבי טרפון. כל הצדיקים האלה מליצי יושר בעדנו, רק לא לשכוח לתת קמחא דפסחא, כי מי שלא נתן צדקה לפני פסח, אז הלילה הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, חודשיכם ומועדיכם היו עליי לתורך. לכן, לספר ביציאת מצרים, כל מילה שאתה מוציא מהפה זה מצווה. אני אקרא לכם מה אומר האמרי חיים, שנפטר היום אגב, אני אקרא לכם מה אומר האמרי חיים, על מי שמספר, כמה מצוות מרוויח מי שמקיים את הסדר, תקשיבו טוב. סיפור יציאת מצרים, מצווה מהתורה. אכילת מצה, מצווה מהתורה. סעודת יום טוב, מצווה מהתורה. ברכת המזון, מצווה מהתורה. עכשיו תראו כמה מצוות מדרבנן מרוויח מי שמקיים את הסדר. כוס ראשונה, מצווה מדרבנן. הסבה, שאנחנו עושים הסבה, מצווה מדרבנן. נטילת ידיים ראשונה, קרפס וטיבול, חציית המצה, ברכת הגאולה, כוס שנייה, נטילת ידיים שנייה, נטילת הברכה על הנטילת ידיים, ברכת המוצי, רבותיי, ברכת אכילת מצה, אכילת מרור וברכתה, כריכת המצה והמרור ביחד, אכילת האפיקומן, מים אחרונים, כוס שלישית, הלל, כוס רביעית, ברכה אחרונה, אין קץ למצוות שאפשר להרוויח, וזה עוד בלי לחשב את כל הסיפורים שאדם מספר, כל הניסים שאדם מספר. לכן רבותיי, תכינו לכם דברי תורה, תספרו על הניסים ועל הנפלאות שהשם עשה עם אבותינו במצרים, וגם על הניסים הפרטיים שלכם שקרו לכם בשנה האחרונה, ואין לי ספק שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו למשוך אורות ושפע עצום לכל השנה כולה. כמו שאומר בעל הבני שכר, יום אחד בחודש ניסן זה כמו חודש שלם, ושעה אחת, אומר בעל אבני נזר, בחודש ניסן זה כמו יום שלם.
שלם. אז דמיינו מה זה כל הסדר, כמה שעות, כמה מצוות, כמה אורות, כמה קדושה. אל תפספסו את זה. למי שיכול לארח בבית שלו אנשים שהם מתחזקים ומתקרבים, השכר שלו יהיה כפול ומכופל. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שכל מי שייתן קמחא דפסחא וירבה בסיפור יציאת מצרים ובניסים, שהקדוש ברוך הוא יברך אותו ואת כל בני ביתו בכל מכל כל. כלל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, באגדה ובזוהר הקדוש יחולו על ראשכם, ותמשכו אורות נפלאים, וכל הגזרות יתבטלו מעליכם, ותזכו לשנה נפלאה. חודש ניסן משמעותו ניסים, תזכו לניסים גדולים, אמן ואמן. שלחו לחברים שלכם את הקטע, כדי שגם הם ירבו לספר מהתורה, מהמקרא, מהמשנה, מהאגדה, מהזוהר, וגם להם יש שפע עד בלי די, אמן ואמן.